פעם, במקום שגרתי, שהייתי ילד בירושלים, היה עץ גדול ענקי, הייתה ציפור אחת שידע לעשות באוויר צורה של שמונה. והייתה ציפור אחת שידע לעוף ישר כמו חץ. והייתה ציפור אחת שידע לעוף גבוה עד שלא ראו אותה בכלל. לפני 25 שנה, אחרי שפוקדת אותו טרגדיה משפחתית, נוטש עמוס קלאוזנר את ירושלים, משנה את שמו לעוז ועובר להתגורר בקיבוץ. מאז הוא שב וחוזר אליה, בסיפורים, בחלומות ובזיכרונות. אדם לא נעשה מספר סיפורים כדי להתפרסם בעולם או כדי להצליח בחיים. הוא מעשה של סיפורים. כשאדם מפנה עורף לחיים, יושב רוב השנים ליד שולחן וכותב, זה קשור באיזה פציעה, זה קשור באיזה כאב. לו הייתי יכול על הכאב הזה לדבר במישרין, במילים פשוטות, להגדיר מהו בדיוק הפצע, אולי לא הייתי נעשה היום מספר סיפורים, הייתי היום ארכיטקט, היה לי חלום כזה. אפשר אפילו לראות בתריסים האלה את רסיסי הפגזים ממלחמת השחרור, כשמבפנים שמנו שקי חול להגן על עצמנו, וכל הבית ירד אלינו כי זה היה מקלט. אני לא יודע מי גר שם. אתם תיכנסו, תשאלו רשות, אם ירשו לכם, אכנס גם אני. עמוס עוז עזב את ביתו בגיל 14. הוא גדל בבית שהיה אחד הסלונים הספרותיים העבריים הראשונים ביישוב. בשנת 1952 שולחת האם פניה קלאוזנר יד בנפשה, ועל כך הוא כותב בספרו שני משפטים בלבד. רק פניה אמי לא יכלה לשאת את חייה ואיבדה עצמה לדעת מרוב אכזבה או געגועים. דבר מה לא עלה יפה. שנתיים אחרי מותה, בהיותי בן 14, קמתי ועזבתי את בית אבא, את הנימוסים והחוכמה, שיניתי את שם משפחתי מקלאוזנר לעוז, והלכתי לעבוד וללמוד בקיבוץ חולדה. אכן קיוויתי לפתוח דף חדש בחיי, ולא בירושלים. הסיפור שלי, כל סיפור, לא רק סיפור חיי, כל סיפור שסיפרתי, הוא סיפור שבא מן המתים, מתחיל במתים. כאן, בקיבוץ חולדה, מתפתח עמוס עוז, הוא מגלה את צידו האחר, החברתי יותר. הקיבוץ מעניק לו את ביתו השני, משפחה וחברים, והוא מאמץ את התורה כולה. בתוך חדר העבודה שמקציב לו המשק, הוא כותב עשרות מאמרים על סוד הקסם הציוני, על המחלה הזעיר בורגנית ועל הסוציאליזם. וכאשר הוא מתייחס למצב החברתי והפוליטי, הוא חד והחלטי. אדם יכול לטעון שצריך לגרש מכאן את הערבים. אדם יכול לטעון שצריך לגייר אותם. שום אדם לא יכול לטעון שהארץ היא עכשיו אחת או מאוחדת. היא איננה אחת ומאוחדת. חיים בה שני עמים. אתה יודע מה מפריע לי? מפריע לי שהדברים שלך מנוסחים כל כך טוב. תמיד אתה מנסח את עצמך בצורה הטובה ביותר. זה מפריע, זה באיזשהו מקום פוגע באמינות. למה זה מפריע? משום שזה פוגע באמינות. למה זה פוגע באמינות? משום שהדברים הם כל כך מלוטשים. אנחנו אנשים, אצלנו יוצאים גם שברירים, ואצלך זה תמיד מלוטש ודבר דבור על אופניו. אני עובד עם מילים, אני עובד בשפה כל ימי חיי. מה מפליא אותך בזה? כשאני לא יכול להגיד איזה דבר אני שותק, או אני אומר לך, עזוב אותי, אני לא יכול לומר לך איזה. אם אני אומר דבר, אני משתדל לומר אותו בדיוק. הדיוק שלי לא שונה מן הדיוק ששען מחפש בעבודתו או צלם, או חרש מתכת. מדוע זה מפליא אותך? אין כאן איזושהי מסננת שהדברים עוברים? 10 מסננות, 1,000 מסננות, אז מה?